תקשיבי נשמה, תקשיבי, את חייבת לשמוע את הסיפור שיש לי. אני אזרח פשוט, באמת אזרח פשוט מן המניין. התקשרתי לפני שעה, כן, תאמיני, בן אדם פשוט קם בבוקר, רגיל, שיניים, ציל פנים ויוצא לעבודה. וגם אני מבין, אבל תקשיבי, אני התקשרתי לפני שעה ו10 ואני לא קיבלתי עוד את הפיצה ואתם אמרתם שתוך 50 דקות זה יהיה מוכן. את מבינה את זה? ואני רעב, נשמה שלי, אני מאוד רעב. אני כל הפסח הזה לא נגעתי בכלום, את מבינה את זה? כי אני לא אוהב מצות ואני רעב מאוד, אבל אני רעב, אני מפנטז על הפיצה הזאת וכל הזמן אומרים לי הוא בדרך, הוא בדרך. איפה הוא הלך? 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 אני חייב, אני מוכן לבוא אליו, אני אסע איתו, אבל אני חייב, אני לא יודע מה לעשות. מה? אבל תקשיבי, את מכירה את המגנט שלכם? המגנט המשולש, את מכירה אותו? את יודעת שאני אכלתי אותו כבר? אני אכלתי אותו במקום הפיצה שלכם, אני הוספתי עליו זיתים ואני דמיינתי שזה פיצה כי אני מאוד רעב. היה טעים מאוד כי הוספתי עליו זיתים, אבל אני רעב, את מבינה את זה? אני נשבע לך, גם אנחנו משפחה אשכנזית, לא זמנו למימונה! אנחנו מאוד רעבים פה. אין, הילדים אוכלים פה אחד השני, באנו לפה משפחה, 5 ילדים, נשארנו 2, 3 אכלו 2 אחרים ונשארנו 2. מה אנחנו עושים? אבל לאיפה היא נסעה? לאיפה הסעתם אותה? הפיצה יודעת בכלל שהסעתם? לאן? איפה היא הלכה? נהריים, אנחנו ברחוב נהריים 14, בבקשה, רחוב נהריים 14. בתל אביב אבל. בתל אביב, לאיפה הוא נסע? לאיפה הוא נסע? לאיפה הוא נסע עם הקסדה המצחיקה שלו? לאן הוא נסע? אולי קסדה הפוכה והוא לא רואה ומה שרואים זה בעורף. איפה הוא הלך? מה קטנוע של 20 סמ"ק? איפה הוא הלך? הוא רופא את זה בדרך. נו, אז נשמה שלי, מה אני עושה? אני מאוד רעב, אני נשבע לך, בחיים שלי לא הייתי רעב ככה, אני לא התקשרתי בחיים. מה זה, פיצה לאט? אני רעב מאוד. בוא. הילד בוכה תגידה. בבקשה, תדעי לך, אני ממש לפני התאבדות. באמת, את מבטיחה לי את זה? את מבטיחה לי את זה? את מבטיחה לי את זה? רק, את יודעת, מספיק שאת אומרת לי פיצה, זה כבר עושה לי טוב. כי אני רעב, אני גמור, אני מפנטז על זה. אני מפנטז על זה. אשתי לא עושה כלום, אני כל היום עם מעדנות. את מכירה את הפיצה של מעדנות? שהשקית נדבקת לפיצה כשאת מוציאה את זה? את מכירה את זה? את מכירה את המעדנות האלה? זה כל היום אני אוכל רק מעדנות. אני לא יודע אם אכלתי את הפיצה או את הקרטון שעטף את הפיצה. מרוב שהפיצה שם, אני לא יודע, אלוהים יודע מה אנחנו אוכלים שם. בבקשה, נשמה, תעזרי לי, ואצלי אני אומר 5 דקות זה 5 דקות. מה? אבל סתם להבטיח לאנשים ככה, סתם לתת לבן אדם דין, אבל כל דקה אנחנו מתקשרים, אתם אומרים... 1.5 שעה לשעתיים? מה 1.5 שעה לשעתיים? את רצינית עכשיו? מה זה 1.5 שעה? את קולטת שאני צריך לראות משחק כדורגל שלם עד שתגיע הפיצה? משחק כדורגל, אני הולך למשחק, אני קונה כרטיס, אני יושב, יש הפסקה, אוכלים גרעינים, חוזרים הביתה והפיצה עוד לא הגיעה. זה לא הגיוני, נשמה, זה לא הגיוני. מה? הנה, הילד אכל את האגודה, מה אכפת לי, זה הלך יותר. הילד עכשיו עם 4 אצבעות. טוב, נשמה, שיהיה לך חג שמח. הנה, הוא נכנס! עם הקסדה. מה אמרתי לך הקסדה הפוכה? איפה היית, נשמה שלי? איפה היית? טוב, ביי נשמה, הוא יצא בן 13 מהמסעדה, ביי נשמה. הרגתם אותנו. כן, יש שם טירוף בסניף, אני לא מבין את זה. 1.5 שעה. כולם בהתלהבות אחרי פסח, פיצה. מה זה? לא זה צילמתי! נולד בדרך, זה אבא ואמא והוא נולד בדרך. ונולד, והנה הנכדים, הנה, תראו, הילדים אכלו חדשים. סעד, שלם לה בבקשה. שולם. רק טיפ, כן. ביי. הוא נתן.